מישהו אמר את זה. אוקיי, אני לא אמר, אני לא אמרתי את זה, אני רק חוזר על ה... אוקיי, זה לוקח בין 50 ל-100 שנה לסנטימטר. כלומר, שאנחנו מסתכלים כאן על המקרוני הארוך יותר כאן, המקרוני הזה הוא בין 2,000 ל-4,000 שנה. כן, וואו. ותאמינו לי, הם הצעירים כאן. עכשיו, מה שזה בעצם אומר, אם אנחנו גורמים כאן לנזק, אין מה לתקן, אי אפשר לתקן.